רות לקראת ראש השנה. אבל לפני כן, כדרכנו בקודש, אנחנו נדבר על כמה דברים שאנשים עושים אותם ולא שמים לב, פוגעים בשני ולא שמים לב. אדם נותן צ'ק לחבר שלו, צריך לדאוג שהצ'ק הזה יהיה לו כיסוי. אם אין לו כיסוי, הוא רק מצער את החבר שלו, שצריך לבטל זמן, להגיע לבנק, בסופו של דבר יגידו לו, אדוני, הצ'ק הזה, הוא אין לו כיסוי וכו'. אז צריכים להיזהר, לחשוב גם על השני. כל מי שמקבל הנאה מחברו, וחברו, כלומר הוא מפציר בו, מפציר בו עד שהוא מסכים, ומקבל ממנו הנאה, יש חשש גזל בדבר. למה? אם הוא יודע שבלאו הכי הוא ישמח מאוד לעשות לו את הטובה הזאת, או לתת לו את החפץ הזה, הוא יעשה את זה בשמחה. אז מותר לך לבקש ממנו, כי אתה יודע, הבן אדם הזה הוא לא מקפיד. אבל אם אתה יודע שהוא לא יעשה את זה כל כך בשמחה, הוא מתבייש ממך, מכיר אותך, מתבייש ממך, אז הוא עושה לך את הטובה הזאת. הטובה הזאת עולה כסף, כמו למשל, לוקח אותך ברכב שלו, כן? לוקח אותך ברכב שלו, והוא, אתה יודע שיכול להיות שזה על חשבון העבודה שלו, על חשבון דבר אחר, אז הוא מקפיד קצת, אז יש פה זה חשש גזל. לכן, אדם צריך להתרחק. זאת אומרת, אם אתה רואה שהחבר קשה לו, אל תלחץ עליו. אתה לוחץ עליו, אתה נכנס לספק גזל. לא להכריח אף אדם. יש אנשים ששואלים, לוקחים בהשאלה מגמחים, כל מיני דברים, חפצים, מכשירי רפואה, כל מיני דברים, או מכשירי כתיבה, ולא מחזירים. לא מחזירים. היום יש גמחים שלוקחים צ'ק. לוקחים צ'ק כדי להבטיח את עצמם. בגלל שקרו כאלה מקרים שאנשים לא יחזירו את המכשירים, אז הם לוקחים צ'ק ביטחון, במידה והוא לא מחזיר את החפץ תוך כך וכך ימים או חודשים, אז הם ממלאים את הצ'ק ומוציאים אותו. בסדר, זה אין בעיה. אבל יש גמחים, גמחים פרטיים. אדם פותח גמח. חפץ חיים היה אומר לאנשים שאין להם ילדים, תפתחו גמח, תפתחו גמח, הקשבחו יפתח לכם גם כן אוצרו הטוב, או פרנסה וכו'. אז אלה שעושים את הגמח הביתי, הם לא לוקחים, יש כאלה שלא לוקחים צ'ק, יש כאלה שלוקחים, יש כאלה שלא לוקחים. דברים קטנים, הוא ייקח צ'ק, הוא לוקח הלוואה, איזה דבר קטן, עט או דפים, אז נותנים את זה אפילו לפעמים בחינה. אבל אני מדבר, שלוקחים דבר יקר ערך ולא מחזירים אותו, אפילו לא יקר ערך, אפילו על פרוטה. מי שקורא פרשת כי תצא בבן איש חי שנה ראשונה, רואה שמה כמה בן איש חי עליו השלום מחמיר באיסור גזל. אומר, אם למשל, אומר בבגדד היו ערבים מביאים לבן, כל מיני סוגי לבן, לבן כזה ולבן עם אחוז שומן כזה ולבן חמוץ ולבן מתוק. אז היו באים אנשים וטועמים, לטעום, נותן לך לטעום, אבל בתנאי שתקנה. מה הוא עושה? הוא טועם מזה, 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 אחר כך אומר לו, זה לא טעים, הולך. כל בוקר עושה ארוחת בוקר מהלבן הזה, אוכל והולך. אומר, אפילו מגוי זה דבר שזה אסור, אסור לגזול את הגוי, אסור לגנוב מהגוי ולא לגזול מהגוי, וזה יותר חמור. למה? משום שהשר שלהם גוזל מאיתנו מצוות, ככה כתוב, ככה אומרים המקובלים. בשעה שאתה גוזל מהגוי או גונב מהגוי, אז גם השר שלהם גונב מצוות מעם ישראל. אנחנו צריכים את המצוות האלה שיגנו עלינו. הגמרא אומרת, למה נמשלו עם ישראל לכנפי יונה? לומר לך, מה יונה מגינה על עצמה עם כנפיה?
ככה עם ישראל מגינים על, על, על עצמם, על ידי המצוות, מצוות ומעשים טובים שאנשים עושים. אז למה לבזבז את האוצר הטוב שיש לעם ישראל? צריך לשמור אותו לעת הצורך או לקבל שכר בעולם הבא. לכן צריך לזהר, או אלה ששואלים, לוקחים בהשאלה ספרים. זה מאוד מצוי. ומשאירים את זה בבית. הוא קורא בזה כשהוא מגיע הביתה וכשהוא מחזיר. זהו. אבל כל הזמן זה שוכב בבית. כל אחד יבדוק את עצמו אם אנחנו צודקים בדבר הזה. הוא שואל ספר, בשביל ללמוד הוא לא לומד בו. כל עוד שזה אצל השני, יש לו חשק לשאול אותו. אחרי שהוא שאל אותו, הוא לא לומד בו. זה לא טוב. בזמן הזה שהספר אצלך, יכול להיות שבעל הספר היה חפץ בספר הזה. רצה את הספר הזה ולא מצא. או לפעמים אדם בכלל שוכח להביא את הספר. או אדם שהוא גונב על מנת לצער את חברו. חבר שלו יצא לנוחיות. אז הוא לוקח לו את הבית של התפילין ומחביא אותו. עכשיו הוא מגיע, רוצה לקפל את התפילין. איפה זה? מחפש, מחפש, מחפש. עד שבסוף, הנה, אני אחבאתי את זה. זה אסור. למה זה אסור? אתה גונב על מנת לצער אותו. ככה הגמרא אומרת במסכת, בפרק חמישי של מסכת בבא מציעא, לומדת את זה מפסוק מיוחד שיש בזה משום לא תגנוב. אפילו שהמטרה שלך זה לא לקחת את זה הביתה. מה? כן, נכון. זה נפסק להלכה שאסור לגנוב על מנת למקט, ככה הגמרא אומרת. מה זה למקט? לצער, צער אותו, מסכן, מחפש, מחפש, יש לך כיף בזה שאתה רואה אותו שהוא מחפש, זה אסור. עוד דבר אחד שמאוד מצוי וצריך הרבה לדבר על זה ונמנוע את זה. מהתורה הבנים יורשים והבנות לא יורשות. כמה היה חם עובדיה עליו השלום צועק על זה שישנם בנות שטובעות את הבנים שיביאו להם, שכולם יקחו שווה בשווה, והתורה אומרת שהבנים יורשים, הבנות לוקחות רק 10%. כן, זה קצת מקומם את הבנות. אני טיפלתי באמא, אני ככה. פעם אמרתי לאישה כזאת, את מוכנה את כל הזכויות שלך, שטיפלת באמא, להפסיד תמורת, שזה יעבור לבנים. כל מה שהזכויות שטיפלת, יעברו לבנים. מוכנה? לא, לא מוכנה. אז אם כן, תשמרי את זה. למה? שמה להשתמש בזה? היא טיפלה או לא טיפלה? עשתה מה שהתורה ציפתה אותה. אשרי בעלה שהרשה לה. תשמור את זה לעולם הבא. למה בשביל כסף להפסיד את הדברים? אלא מה? יש כאלה אומרים, לכתחילה, ההורים יגידו שלחלק את זה בשווה. אבל אז מפסידים את מה שהתורה כותבת. התורה כותבת שבנים יורשים ויש בכור, יורש פי שניים. אז יש עצה טובה. למשל, האדם הזה השאיר 1,000,000 שקל. ההורים האלה השאירו 1,000,000 שקל. לוקחים 250,000 שקל, מחלקים את זה רק הבנים, והבכור לוקח פי שניים, ואת השאר הבנים מעצמם מוכנים לחלק את זה שווה בשווה. חצי או שליש או רבע, כמה שיחליטו, חצי יהיה על פי התורה, וחצי השני אנחנו מרצוננו ניתן לכם, אנחנו נותנים לכם, למה לא? שיהיה לכם. זה טוב, זה עצה טובה, אתה גם מקיים את מה שהתורה אומרת, מצד שני אתה גם כן לא יוצא חד ושלום, לפעמים נהיה ריב, נהיה הרבה מחלוקות, אז זה לא כדאי. לפעמים זה לא כדאי, השלום שווה הרבה כסף. יש אחים שאחר כך היו אוהבים אחד השני, נהיו שונים אחד השני, וזה ככה הולך אחר כך חד ושלום בירושה, אז גם הילדים שלהם ככה, גם הנכדים ככה. מי צריך את כל הצרות האלה? זה לא טוב. לכן ילכו אצל חכם ויכתוב את הצוואה, יכתוב אותה
כדת וכדין, כמו שצריך, לא בצורה שתרגיז איזה חלק מהאנשים. כן, זה מה שנוגע לעניין הזה. ובאמת, האדם צריך להיות מאוד מאוד וטרן בממונו. לא לעמוד על הדין, לא לעמוד על הדין. אני אתן לכם דוגמה, הרבה פעמים אתה נמצא בתחנה מרכזית או באיזה מקום מרכזי ששם האוטובוסים נושעים, אז בא לך אחד אומר, אני צריך כרטיס, אני צריך להגיע לחיפה ואין לי כסף, אני אקח את הכתובת שלך. אחד אמר לי, אני אקח את הכתובת, אני אשלח לך. אני יודע שהוא לא סתם אומר את זה, הוא רוצה כסף. אז אמרתי לו, תשמע חביבי, אם אתה תצליח לשלוח, תזכור לשלוח טוב, ואם לא, מעכשיו אני אתן לך איזה מתנה שלא על מנת להחזיר. קח את זה, שיהיה לך לבריאות. זהו, שלא יהיה להם פתחון פה. אתם לא נותנים, מה אני אעשה? הם יודעים, יש להם את השפה שלהם, באיזה צורה לדבר, כדי לשכנע אותך לתת. לכן, אדם ייתן את זה בתורת מתנה. אלא הרב, זה לא מחזק את האומרה, אבל אתה יודע שהוא לא זקוק לזה בשביל זה. אז למה שאני אתן לו? אם אתה רוצה לתת, אז תעשה ככה. אתה לא רוצה, אל תיתן. אבל אם אתה רוצה לתת, תיתן במתנה. לא תגיד לו, כן, אל תשכח, להחזיר לי. אתה מסבך את עצמך, בשביל פרוטה יורדים לעולם בגלגול. גם זה שגזל וגם זה שנגזל. אז בשביל מה לנו? לא צריך, אדם יהיה בטרן. הרי אני מוחל וסולח לכל מי שיכניס, בין גופים, בין בממוני, בין בכבודי. תמיד אדם יסלח וזהו, למה לא צרות? העולם הבא מאוד משובח. היה הרב קורח עליו השלום, נפטר לפני בערך כמה חודשים. יהודי צדיק, ממש צדיק יסוד עולם. הייתי פעם אצלו בבית, איזה חוכמת חיים, איזה צדקות. אז הוא, הבן שלו שאל אותו, אבא, אתה מפחד מהמוות? אמר לו, אני לא מפחד. רק שאני לא אשתבך שם, ככה הוא אומר. רק שלא אשתבך שם. יכולים לסבך את האדם, מה אתם חושבים? הדקדוק בעולם הבא הוא נורא ואיום, נורא ואיום. לכן אדם יעשה מה שיכול, כל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם כל שבוע, כל בן אדם ישים אותם על ליבו. הרבה אמרו לי שברוך השם, הרבה דברים תקנו, בעקבות הפרטים האלה שדיברנו עליהם, הרבע שעה הזאת שאנחנו מדברים על זה, זה מאוד חשוב כדי שבן אדם יחזור בו, ייזכר, אוי, אני זוכר, הנה, לא החזרתי, הלכתי, לקחתי מהגמח ספרים ולא החזרתי. אז זה עוזר לו להחזיר. זה דברים קטנים שאדם דש בעקביו. היום בעזר השם נדבר על התעוררות לגבי ראש השנה. אנחנו רגילים לצטט את דברי הפלא יועץ, שהוא דברים ממש נפלאים. הפלא יועץ, הוא גם הולך בכיוון הזה, אתה יכול לראות בו, זה לא עבודה של תיקון מידות לפי שלבים, כמו המסילת ישרים. המסילת ישרים למשל, הוא הולך לפי הסדר. התורה מביאה לידי זהירות. זהירות מביאה לידי זריזות, זריזות מביאה לידי נקיות, וכו' וכו', עד שמגיעים לרוח הקודש. זה עבודה שאדם יושב ולומד את המסילת ישרים כל יום לפחות חצי שעה, ולומד בקול וחושב מה אני צריך לתקן. אבל פלא יועץ זה עניינים. למשל, אתמול פתחתי פלא יועץ, מדבר על אמן. כמה חמור אמן, וואי וואי וואי, כמה חמור. איזה עונש נותנים לאדם שלא מכוון באמן. לא שלא עונה אמן, הוא עונה אמן, אבל הוא לא מכוון. יש אמן שהוא אמת, ויש אמן שהוא יהיה רצון, כן יהיה רצון. ויש אמן שהוא שתיהם. רופא כל בשר מפליא לעשות, מה האמן שלו? אמת, שבחור רופא כל בשר, ויהיה רצון. שייתן לנו רפואה שלמה. וככה זה הולך, עם ברך השני, אמת וכן יהיה רצון. אז צריך האדם לכוון באמינים. ומי שלא מכוון באמינים, לא רוצה להגיד בציבור איפה הוא מגיע בר מינן. וזה באמת, כשאני רואה את זה, אני אומר, אני מחפש איזה
איזה מקובל גדול שיסביר לי למה זה כל כך נורא והיום מי שלא מכוון באמן. וקשה מאוד לכוון בכל אמן, אדם פעמים משיח דעתו. שתי המינים מכוון, בשלישי יצר הרע משית את עיניו לאיזה מקום, ואז הוא שוכח שהוא צריך לכוון. אבל מי שמכוון, אשריו אשרי חלקו. לכן, כל יום, בן אדם יגיד, בוא שואלה, אני מתחרט שלא כיוונתי באמן. הנה, עכשיו אני, הנה אומרים עכשיו קדיש, אני רוצה לכוון באמן. זה אולי יציל אותו ביום הדין. אפילו שיש כאלה אמינים שהוא לא כיוון, אבל כשבחור רואה שהוא כן רוצה. רק מה, מה לעשות? לפעמים אדם שוכח, לפעמים אדם לא שם לב. מישהו אומר קדיש והוא ברגע, באותו רגע נרדם, היה עייף, אז מה יעשה? אמר אמן בלי לכוון. הקדוש ברוך הוא לא יבוא בטרוניה עם בריאותיו. אם אדם משתדל לעשות מה שיכול, כי תצא למלחמה ונתנו. אתה לא צריך הרבה לעשות. לא כתוב כי תילחם ונתנו. כי תצא, תעשה מה שאתה יכול. מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לכוון קדיש אחד? תכוון קדיש אחד. תכתוב לך בסידור, נא לכוון באמן. שים את זה עם מדבקה. לפחות את המינים האלה תכוון. כשבחור יראה שאתה כן רוצה, יעזור לך. הבא לתאר, משעין אותו. אז הוא כותב בערך ראש השנה, אומר ראש השנה הוא יום הדין הגדול, אשר מלך במשפט יעמיד ארץ, וכל בני העולם עוברים לפניו כבני מרום, ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לשלום. ראינו מה קרה בסוריה משך כמה שנים, כמעט מיליון איש הלכו מהעולם. למה? איזו לחרב ואיזו לשלום. ובריות בו יפקדו, כל אחד נפקד, כל אחד בודקים בדיוק מה הוא עשה, ולפי זה קובעים לו, נותנים לו תסריט, איך ייראה הראש השנה שלו. בראש השנה מקבלים תמצית, איך ייראה כל השנה. כמה אנשים עזבו את העולם בשנה הזאת. כל זה נגזר בראש השנה. כמו שפעם שמעתי מהרב גנינסקי זצ"ל, אומר שבא אדם אחד אצל הרופא, ואמר לו, אדוני הרופא, דוקטור, אני מצונן, מצונן חזק. אמר לו, ממתי אתה מצונן? הוא הגיע באב, חודש אב. אמר לו, אני מצונן מראש השנה. אמר, מראש השנה עד עכשיו לא באת לרופא? אמר, לא, בראש השנה נגזר שאתמול אני אהיה מצונן. אז הכל, אפילו אם אדם מצונן, לא מצונן, גם זה נגזר בראש השנה. אדם ידע הכל, כמה יהיה לו פרנסה וכמה, הכל, הכל ממש השתבח שמו. לכן צריך, אנחנו צריכים לא לחכות עד ראש השנה כדי להתפדר חזק. עכשיו להתחיל. עכשיו, כל יום בחודש אלול, בונה חתיכה אחת מראש השנה. אם אתה מתפלל טוב, אתה אומר שליחות כמו שצריך, אתה חוזר בך מהעבירות שעשית, מקבל עליך, זה בונה לך את ראש השנה. כשתבוא לראש השנה, יהיה לך קל. יהיה לך קל לעבור את הדין. ובריות בו יפקדו, כמו שאנו אומרים במוסף ראש השנה, ואפילו אשר לא שט ליבו ליראה את השם היום ונורא כל הימים, אפילו אדם, שלא היה לו יראת שמיים כל כך. במשך השנה הוא היה ישן ביראת שמיים. אבל כשמגיע ראש השנה, מי לא יראה כי היום הזה? ואם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו? אומר על זה משל. אדם דומה למי שנמצא בחדר חשוך ועיניו סגורות. וכאשר מכניסים נר לחדר, אפילו שעיניו סגורות הוא מרגיש באור. אדם מרגיש, אפילו שיסגור את העיניים חזק, כן, למשל, תקבל את האור. תגיד לבן שלך, אני סוגר את העיניים חזק, ואני אגיד לך אם הדלקת את הנר או לא. הוא מדליק את הנר, הדלקת את הנר. איך אתה יודע? מרגישים. אז אומר, אפילו אדם שהעיניים שלו עצומות כל השנה, רדום, בן אדם מלאכה נרדם, שמגיע ראש שנה, העיניים שלו קצת נפתחות. וככל שפותח את עיניו, זוכה, ככה זוכה לאור השם. וכן אדם בעולם הזה החשוך,
גם עיניו סגורות מהביט ביראת ביראה ובאהבת השם, ואינו מתעורר בכך. מה עשה הקדוש ברוך הוא שרצה לזכות את ישראל, עם סגולתו? נתן להם מועדי השם, מקראי קודש, אשר בהם משפיע עליהם הקדוש ברוך הוא שפע קדושה ומאיר אורו. בראש השנה בימים נוראים מאיר הפחד והיראה. אתה ממלא את המצברים של הפחד והיראה. כמה שאתה יותר מתפלל בכוונה בראש השנה, ככה זה נמשך לכל השנה, תדעו לכם. וזה הטעם שאין לך אדם מישראל שלא יהיה מרגיש יראה והפחד, כל אחד לפי בחינתו, לפי פתיחת עיניו. כולם מרגישים, ראש השנה זה ראש השנה. בתי כנסיות מתמלאות מאנשים. גם אנשים שכל השנה לא ראינו אותם, ראש השנה הם באים. למה? הם מבינים. אפלגב דיו לו חזה, הגמרא אומרת, אבל מזלי חזה, המזל של האדם מרגיש, הנשמה מרגישה שיש פה עניין לבוא להתפלל, כי בזה נקבע מה יהיה איתו במשך השנה. ולפי השפע והיערה שמקבל בראש השנה, כך נמשך עליו ונשאר הרושם לכל השנה. לכן אדם בראש השנה צריך להתפלל חזק. לא יגיד אני עייף, אני לא עייף, אין עייף. קח לך את כל היום עבור ראש השנה. אנחנו גומרים להתפלל, ככה נהגנו, גומרים להתפלל, הולכים הביתה, אוכלים את השעודה של הזה, ומיד באים לבית הכנסת לקרוא תהילים. כל התהילים ואדרה רבה. יום שני, כל התהילים ואדרה זוטה. ככה היה מנהג. עם מרן רבי יהודה צדקה עליו השלום, ככה היינו עושים בבית הכנסת, ככה הולך לך כל היום בקדושה וטהרה. היה הרב זאב חיישין עליו השלום אומר, אשרי מי שעושה תענית דיבור בשני ימים של ראש השנה, אשרי מי שעושה תענית דיבור. לא מדבר דברים בטילים, אתם יודעים איזה זכות זה, זה עוזר להחתם לחיים טובים ושלום ביום ראש השנה. יש הרבה עצות, אדם רק צריך לקיים אותה. הגמרא אומרת שרבה אמר לתלמידים שלו, במתותא מנייכו, אני מבקש מכם, בבקשה, לא תתחזו כמי, לא ביום ניסן ולא ביום תשרי. אני לא רוצה לראות אתכם פה אצלי, לא בניסן ולא בתשרי. למה? זה הימים של הפרנסה. זה הימים שאדם עושה את הפרנסה. אם הוא לא יעבוד בשתי החודשים האלה, אז גמרנו, יהיה תרות כל השנה בפרנסה שלו. ככה הוא יודע, הוא עשה לו פרנסה לחצי שנה עד סוכות. בחודש ניסן הוא עובד, הוא אוסף את התבואה, יש הרבה מה לעשות בשביל הפרנסה. אחר כך הוא בשקט, לומד תורה בשקט עד סוכות. מגיע סוכות, עוד פעם, תשרה, לא תתחזו כמי, אל תבואו. ככה אותו דבר, אדם צריך באלול בעשרת ימי תשובה, להרבות בלימוד המוסר. היו הרבה גדולי עולם שהיו כותבים תשובות לשאלות שהיו שולחים להם, אבל בימי אלול עד כיפור לא היו מקבלים שאלות ולא כותבים תשובות, היו עוסקים בתיקון עצמם. יש זמן, הגמרא אומרת, זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד. הגמרא בשבת דף יוד אומרת שרב אמנונה, רבה ראה אותו שהוא מעריך, רב אמנונה היה מעריך בתפילה, אז מה אמר לו? מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, אתה עוזב תורה בזמן הזה שאתה מעריך בתפילה, יכולת ללמוד תורה, אתה עוזב חיי עולם ועוסק בחיי שעה. ולמה התפילה נקרא חיי שעה? בגלל שבתפילה אנחנו מבקשים רפאנו, אתה חונן אדם דעת, גואל ישראל, יש הרבה דברים שאנחנו מבקשים על עצמנו. אז זה דבר שהוא חיי שעה, ככה הוא קורא לזה, ככה רש"י כותב, צורך חיים, רפואה ומזונות אנחנו מבקשים, ברך עלינו את השנה הזאת. אומר, זה העולם הזה, תגיד את זה מהר, אל תגיד את זה לא מהר, אבל לא תאריך יותר מדי. אז הגמרא אומרת, ורב אמנונה מה סבר? גם הוא, המורה,
הוא לא היה, זה היה משהו מיוחד, הרב אמנונה. אז מה הייתה דעתו? זמן תורה לחוד וזמן תפילה לחוד. נכון שצריכים ללמוד תורה, אז כשמגיע הזמן ללמוד תורה, אנחנו ללמד תורה. ויש זמן שתפילה. אני מעריך בתפילה, כי זה תענוג לעמוד בפני הקדוש ברוך הוא. תענוג להרגיש שאתה קרוב לבורא העולם, ואתה יכול לדבר איתו ב- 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 בשפה שנוכח. אתה קדוש ושמך קדוש. אתה מדבר אליו ישירות. מרגישים תענוג. יש גדולי העולם שהיו עומדים עמידה, הרב מאיר אבו חצירה, שש שעות, ככה היה עית פה, בבמה הזאת. היה חתן שלו, רבי דוד יהודיוף עליו השלום, והוא יעיד, אומר, אני ראיתי את גיסי, הוא היה גישו, שהיה עומד שש שעות עמידה. הרב קוק מטבריה, כל אחד מוזמן לבוא לראות כמה שעות הוא עומד עמידה, עד שכבר הרגליים שלו ככה מלופחות. אבל זהו, למה מרגישים דבקות בבורא העולם? לא שמים לב, לא על הרגליים ולא על הידיים וכלום. אין עייפות, אין כלום. מרגישים את הקדוש ברוך הוא איתם. אז לכן, הזמן הזה שאנחנו, יש לנו שליחות, לקום באשמורת, מי שקם באשמורת, עשה ואשר חלקו, זו עת רצון, עת רצון. אפילו שיהיו מעט אנשים, יותר טוב מאשר הרבה אנשים בזמן אחר. אז הזמן הזה הוא עת רצון שאנחנו צריכים באמת להתעורר. כותב הרמב״ם, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, נכון? עברת שופר בכל, אנחנו תוקעים בשופר בגלל שכתוב בתורה, לא מחפשים טעמים. אמר, אף על פי שתקיעת השופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו, כלומר, עורו ישנים משנתכם ונרדמים הקיצו מתרדמתכם וחיפשו במעשיכם. יש אדם שהוא יושן, תאיר אותו, תעשה לו ככה, התעורר. יש אדם שהוא רדום, ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם. זה כבר הרדמה מלאה. הרדמה מלאה, לא מרגישים כלום. היצר הבא ונוגס ממך חתיכה, אתה לא מרגיש בכלל. לא מרגיש, זה יותר גרוע. לכן אומר, עורו ישנים משנתכם, יש כאלה ש... ישנים, מעירים אותם, מתעוררים. ונרדמים, הקיצו מתרדמתכם. וחיפשו במעשיכם, וחזרו בתשובה, וזכרו בוראכם. לא לשכוח את הקדוש ברוך הוא. אלו השוכחים את האמת באבלי הזמן, ושוגים כל שנתם בהבל וריק, אשר לא יועיל ולא יציל. איזה לשון הזהב של הרמב״ם. מה אתה חושב? בזמן הזה, כשאתה עובד ואתה מוסיף עוד שעות עבודה ומרוויח הרבה כסף, מה יצא לך מזה? לא יועיל ולא יציל. לא יועיל לעצמך ולא יציל אותך גם כן. ביום הדין אתה לא תהיה ניצול. לכן הביטו לנפשותיכם והטיפו דרככם ומעלליכם, ויעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו אשר לא טובה. זה באמת הרב יחזקאל לוינשטיין זצ"ל, בשיחות שלו, שיחות מוסר, הוא באמת עומד על המילים האלה. ויש אנשים שהם נרדמים, ויש אנשים שהם ישנים, כולם צריכים להעיר. יש אחד צריך להעיר אותו חזק מאוד, ויש אחד בקלות. מה עושה יצר הרע? הוא נוגס לך מהיום ואתה לא שם לב. אתה בתרדמה, אתה ער, אתה הולך ובא, אבל אתה בתרדמה. למה? בוא תראה, אני עמדתי מהצד וראיתי אותך שאתה ביטלת לפחות שעה שלמה מהתורה. אני ביטלתי, כן, עשית ככה. מישהו מהצד יכול לראות, אתה בעצמך לא שם לב, אתה נמצא בתרדמה. יש לפעמים מצבים שבבית יש בעיות של שלום בית, ובן אדם יושן, אז מעירים אותו, אדוני, תתעורר, אתה עושה הרבה בעיות בבית, תראה, אשתך לא סתם צועקת. טוב, הוא מתעורר, ברוך השם, הכל בסדר. אבל יש אדם שהוא רדום, אחד שהוא רדום זה הכי גרוע. אחר כך כשהוא מתעורר, זה כבר מאוחר. אמרתי לכם פעם, יש קו אדום לאישה.
אם הוא עובר אותו, לא יעזור כלום. יבוא רבנים, יבוא מי שיבוא. היא לא תשמע. יש כמה שהאישה היא טובה, כמה שהאישה היא סולחת, כמה שהאישה היא נותנת צ'אנס לבעל להטיב את מעשיו, אבל שידעו כל הבעלים האלה שהם חושבים שהאישה בכיס שלהם, היא לא בכיס שלהם. אם הם ימשיכו ככה, האישה תעזוב, ואוי ואבוי, להחזיר אותה, אין סיכוי. אני מעיד על כמה מקרים שבסוף היה גירושין, זהו. זה לא עזר כלום, לא דיבורים ולא כלום. אז לכן, אדם שלא ייכנס לתרדמה, אם אתה שם לב שיש הרבה בעיות עם האישה, תעצור, תלך לרב, תשאל, מה אני עושה? מה אתה עושה? מה שאשתך תמיד צועקת עליך, למה אתה ככה וככה וככה, זה תעשה. זה מה שהיא רוצה שתעשה. מה שהיא מעירה לך, תרשום את זה. מה שהיא מעירה, תרשום. לא תשכח. היא אומרת לך שאתה לא שם לב אליה ולא אכפת לך, ואתה מעניין אותך רק לישון ולאכול. שים לב, באמת אתה בא רק לישון ולאכול. תשב איתה קצת, תטייל איתה, תקנה לה משהו. לא, חבל על הכסף, חבל על הזמן, למרות שבזמן הזה אתה לומד. אבל גם אדם שלומד הוא חכם למצוא את הזמן כדי להיות עם האישה. רבי שמואל מסלן היה רבה של ירושלים, עליו השלום. בחור אחד התחתן, ברוך השם, הכל היה בסדר. אחרי כמה חודשים, האישה באה לאבא שלה, אמרה לו, אני לא רוצה אותו. מה קרה, אוי ואבוי, למה את לא רוצה אותו? הוא התחתן עם הסטנדר, הוא לא מכיר אותי. אני בכלל לא מדבר איתי. הוא יכול להישאר שעות, לעשות תענית דיבור שעות. ומה איתי אני? עם מי התחתנתי? הוא התחתן עם הסטנדר ואני עם מי התחתנתי? לא התחתנתי איתו. מה עושים? הוא הלך, האבא שלה הלך אצל רבי שמואל מסלנט. רבי שמואל מסלנט אמר לו, תגיד לו שיבוא אליי. אני רוצה לדבר איתו. החתן הזה הגיע, כמובן זה היה בשבילו כבוד גדול, שהרבי שמואל מסלנט, הוא לא ידע על מה בכלל הוא קרא לו. אמר לו, שב, אני רק אגמור פה את הסוגיה. למד. חצי שעה, שעה, שעה וחצי. החתן הזה פקע סבלנותו. כבוד הרב, אתה שכחת אותי, אני פה. אתה רואה אותי? אני רואה אותך, כן, עוד שתי דקות. ממשיך עוד. כבוד הרב, אני לא יכול. אתה לא יכול? שעתיים בסך הכל. ומה תעשה רעייתך על החודשים שאתה לא מדבר איתה? היטב חרה לך, כמו שאמר לגבי יונה, היטב חרה לך? על שעתיים אתה כבר התקוממת בלי שום בושה שעומד לפניך רבי שמואל מסלנט? זה לא אדם פשוט. מי יכול לדבר? להעיר לו הערות. אתה קמת והערת הערות כי לא יכולת לסבול. ומה עם אשתך? מהר תחזור הביתה ותדבר איתה, זה לא ביטול תורה. היה רב אחר שבאמצע הוא שאל את אשתו, נגיד קוראים לה רבקה, הוא עכשיו לומד, וזה עומד לידו, יושב לידו, רבקה, תגידי לי, עשית היום קניות? כן. ומה קנית? קנית קישואים או לא? לא מסתכל, מה קישואים, מה קנית, מה לא קנית. הוא רצה ללמד אותו שצריכים לדבר גם על דברים שהם חול. האישה, היא לא יכולה, מה תגיד לה? תגיד לה רשב"א, תגיד לה איזה רמב"ם, איך תרצת, מה זה מעניין אותה? לא שחלילה היא מזלזלת, זה הראש שלה לא בזה. הראש שלה בעניינים אחרים. תחזור מהחתונה. תשמע אנשים שאחורה, מה מדברות? ראית את השמלה שהיא לבשה, וראית את העקבים שהיה לה, וראית זה. זה מה שיש להם בראש. אפילו אישה של גדול הדור. אישה שהיא מורמת מעם, אבל יש לה את העניינים שלה, אישה זה אישה. לכן גם היא צריכה את הזמן הזה לשבת לדבר איתה. ומי שעובר את הקו האדום, אוי ואבוי. לכן צריך אדם
לשים לב, גם בחינוך ילדים, הרבה פעמים האבא לא, אין לו קשר עם, עם הילדים. אין לו קשר עם הילדים. אז לפחות אם אין לך קשר, אז תדאג שאיזה אברך ירא שמיים ילמד אותם, שיהיה להם אפשרות. יש כאלה שמרוב שהם קנאים להשם, הילדים לא מסתדרים איתם, לא מסתדרים. אני פעם הייתי באיזה מקום, ברוך הבא כבוד הרב, הייתי באיזה מקום, התארחתי, היה פרשת ויתחנן. אז רש"י כותב, ושננתם לבניך, כותב רש"י, אלו התלמידים. אז אני שאלתי את היהודי הזה, אמרתי לו, תגיד לי, למה רש"י כותב אלו התלמידים? צריך לכתוב אלו הבנים. לא, ושננתם לבניך. מה רש"י אומר, אלו התלמידים? אז הוא אמר לי, שיש לפעמים אבא שהוא לא יכול ללמוד עם הבן שלו. הבן שלו לא יכול ללמוד איתו. הוא מדי נמצא גבוה שהוא לא יודע לרדת לבן שלו. אז לכן הרש"י כתב, אלו התלמידים. באמת, כל אדם צריך ללמוד עם הילדים שלו. אבל יש כזה שאחד לא יכול ללמוד עם הילד שלו. או שהוא כעסן, או שהוא קפדן, אז הוא אומר, לא, אני מעדיף לא לכעוס על הבן שלי, שילמד איתו אדם שהוא נוח, שיראה בן אדם נוח לומד איתו. נפסיד את המצווה הזאת שנתן לבניך. לכן אמר רש"י, אלו התלמידים, יש כאלה שלא יכולים, אז תחליף את זה. תלמידים אתה יכול, תלמד עם התלמידים. עם הבן שלך אתה לא יכול ללמוד, אתה מנגיש יותר מדי קרוב אליו. אז גם פה יש קו אדום, יש תרדמה שנופלת על האדם חד ושלום. לכן כל אדם ישים לב, יפקח את העיניים לפני שאנחנו מגיעים לראש השנה, שאז נחתם הדין של הצדיקים ואחר כך נותנים אפשרות לבינוניים עד כיפור. אנחנו צריכים להכין את עצמנו מעכשיו, לא לחכות עד ראש השנה, ערב ראש השנה לצום ולהיכנס בצום וזה הכנה שלו. לא, זה לא הכנה. ההכנה זה הכנה בתפילה, לשנות את עצמנו בתפילה, לכוון יותר בתפילה, להתפלל מתוך הסידור למי שחולם. אם הוא עוצם את העיניים, גם הוא מרגיש את עצמו נמצא בעולם אחר. אז לא, זה לא מתאים לך להתפלל בעצימת העיניים. תתפלל מתוך הסידור. ככה המילים אמר, אם הספר ישוב מחשבתו הרעה. פרשת השבוע, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. אומר הבן איש חי עליו השלום בשם ספר ארץ החיים, אומר, יש סגולה שאם אדם יש לו איזה אויב מולו, כן, הוא רואה שמתקדם אליו איזה אדם שיכול לעשות לו בעיות, מה יעשה? ייקח את היד הימנית שלו ואת היד השמאלית ויגיד, תורת השם תמימה משיבת נפש. יגיד שם השם, כן? אני לא אומר בגלל זה חצי פסוק. תורת, זה מזמור י"ט. תורת השם תמימה משיבת נפש. שימו לב ששם השם יוצא פה שש פעמים. תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות השם נאמנה מחכימת פתי, פיקודי השם ישרים משמחי לב, יראת השם. אם יגיד שש פעמים ויעשה ככה, תן לו איזה יריעה, הכל יהיה בסדר. אני אומר לכם, זה עבד כל כך טוב בבתי משפט. בבתי משפט, אמרתי את זה לנאשמים, ואמרתי להם, תעשו ככה. זה מבלבל את השופט. ממש ככה, זה סגולה, השתבח שמו, אין כמוה. אולי עכשיו השופטים ישמעו ככה, ישימו איזה כפפות לאנשים, אבל בעזרת השם, אדם צריך לדעת. אז עכשיו יבוא טוב הפסוק, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. בידיים שלך, אתה תעשה ככה, אתה תוכל להתגבר עליו. ועוד, דוד המלך אמר לדוד, ברוך השם צורי, המלמד ידיי לקרב ואצבעותיי למלחמה, על ידי אצבעות אני יכול לעשות מלחמה. זה כי תצא למלחמה על אויביך. ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. אומר רבי נשחי, מה זה שבית שביו?
אני אתן לך מצב שגם מה שהוא שווה ממך אתה תיקח ממנו בחזרה. נגיד יצר הרע החטיא אדם, החטיא אותו ב100 עבירות וגנב ממנו 300 מצוות. אם אתה תצא למלחמה על יצר הרע, אני אעזור לך, אומר הקדוש ברוך הוא, ששווית שוויו, לא רק מה שאתה תיקח ממנו, גם מה שהוא לקח ממך, את המאה עבירות ושלוש מאות מצוות, גם זה אתה תיקח. זה שוויו, הכוונה, שוויו מה שהוא שווה ממך. זה הפירוש שוויו. עוד כתוב, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך. אומרת, כאשר האדם רוצה שיהיה לו מוח חדש ונקי מהרהורים, כן? כי תבנה בית חדש, בית, הראש, זה הבית, זה העיקר. אתה רוצה בית חדש, ראש חדש, ולב, ולב טהור ברא לי אלוקים. אז מה תעשה? ועשית מעקה לגגיך. תעשה מעקה שלא להרהר הרהורים רעים. בא איזה הרהור רע, תדחה אותו. אומר השומר אמונים, איך מקיימים לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? על ידי שאדם בא לו איזה הרהור, והוא דוחה אותו. אבל שתם אדם יושב ככה, בכלל לא בא לו הרהור, הוא לומד תורה, הוא מקיים לא תטורו, לא מקיים. מתי מקיים? כשהוא נמצא במצב שיכול לראות, או שיכול להרהר, ולא מהרהר, אף לא פעלו עוולה, בדרכיו הלכו. אפילו שלא עושים עוולה, זה גם נקרא בדרכה והלכו, אומרת הגמרא כשבאה עברה לידו ופירש ממנה. אז תעשה, כי תבנה בית חדש, אתה רוצה לבנות לך ראש חדש, מוח חדש, פרט לקראת ראש השנה, אז ועשית מעקה לגגיך. מעקה זה ראשי תיבות, הרהורי עבירה קשים מעבירה. אז תיזהר בדבר הזה, ובעזרת השם יהיה לך. כתוב, ולקחת לך לאישה. לא דיברה התורה אלא כנגד יצרה. מה זה לא דיברה התורה אלא כנגד יצרה? אומר הרב, חנוכת התורה שהגמרא מספרת על רבי חייא שאשתו הייתה עושה לו צרות צרורות, וכל יום היה קונה לה מתנה. אז אמרו לו התלמידים שלו, מה זה, אנחנו רואים הנהגה שהיא לא מובנת, עושה לך צרות לקונה לה מתנה? אומר, דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. אם אני הייתי מגדל את הילדים שלי, הייתי יכול ללמוד? לא יכול ללמוד. זה צריך לקחת אותו לבית ספר, זה לקופת חולים, זה לא בכה כל הלילה והוא לא יכול ללמוד. אבל ככה האישה מגדלת את הילדים וגם מצילות אותנו מן החטא. שלא איננו הרהורי עבירה, אדם שהוא נשוי, זה הביטחון הכי גדול להינצל מהעבירות. לא שהוא לגמרי, זה צריך עדיין לעבוד על עצמו, אבל 90% מהעבודה כבר עשה. אז עכשיו אומר, אדם שלוקח שביתה בשביה אשת יפת תואר, אומר רש"י, לא דיברה תורה אלא כנגד הסערה, כנגד מצילות אותנו מן החטא, אבל מגדלות את בנינו, הן לא מגדלות בנינו, למה? כי יהיה לאיש בן שורר ומורה. הגמרא אומרת, למה נשמחה העניין שבית השוויו לבן שורר ומורה? שמאשת יפתו לא יצא דבר טוב, יצא בן שהוא שורר מורה חד ושלום. ובית, למה מענישים אותו על שם סופו? אצל ישמעאל ראינו שלא הענישו אותו על שם סופו, הפוך. אמרנו, איך הוא עכשיו? באשר הוא שם. איך הוא עכשיו? אז למה בן שורר ומורה לא אומרים באשר הוא שם? אלא אומרים, הרבי מקוצק אומר, כתוב שם, בינינו זה שורר ומורה. מה זה מורה? הוא מקלקל אחרים. ילד שמקלקל אחרים, הוא צריך להיות בעולם הבא, לא בעולם הזה. אתה מקלקל אחרים? יש לך מכשיר, פלאפון, ואתה מראה לחברים שלך, בהפסקות, אוי ואבוי לך ולנשמתך, אוי ואבוי, הילד הזה לא יצליח כל החיים שלו. ילד שמכשיל, היה ילד טוב, ילד כשר, בא מראה לו דברים בר מינן, אוי ואבוי. לכן אחד כזה שוקלים אותו. למה שוקלים אותו? משום שלא יבוא
לפתות אחרים שחד השואם ילכו בדרכו הרע. דבר אחרון, לא תתעב אדומי כי אחיך הוא. אומרים בדרך רמז, אם אדם, העבירות דומים הם בצבע אדום, כתוב אם יהיו חטאיכם כשני, קשה לגלבין. האדום, צבע אדום, הוא מורה על החטאים. עכשיו אדם יכול לחזור בתשובה, ואם חוזר בתשובה מאהבה, אז העבירות הופכות להיות למה? למצוות. אומר, לא תתעב אדומי. אם יש חטאים, אל תגיד, וואי, החטאים האלה, כי אחיך הוא. החטאים האלה, אם אתה תחשוב טוב, יכול להיות, אחר כך יהיה אחיך, יבוא לצד שלך, שאתה תחזור בתשובה שלמה מתוך אהבה, אז החטאים יהפכו להיות קשה לגלבינו. השם יזכנו להתעורר ולחזור בתשובה שלמה. שם כך. תודה רבה לכם.